שלום חברים, צביקה פה, והיום אני עם אחד הסרטונים שאני הכי אוהב לעשות. הדואר למעשה הגיע גם בגלל כל החגים האלו, יצא מצב שהכל הגיע בבת אחת, ואנחנו מסתכלים פה למעשה על הרמת המוצרים אולי הכי יקרה והכי גדולה שהייתה אי פעם בערוץ, מעל 5 מוצרים, כולם גדולים ומסיביים שאנחנו נסתכל עליהם היום. אבל שנייה לפני זה, אם אתם פעם ראשונה פה בערוץ, אתם רוצים ללחוץ על הכפתור האדום הזה פה למטה כדי להירשם אלינו, ואני אתן לכם סיבה אחת טובה למה אתם רוצים לעשות את זה. אחד מהמוצרים שנמצאים פה הולכים להגיע אליכם. שמעתם נכון, יש פה מוצר שאתם הולכים לקבל, אז זה משהו רגע, ככה אני שם לכם בתור ההתחלה של הסרטון ללמה אתם רגע רוצים להירשם אלינו ולהצטרף לכל מהפכת האנבוקסינג והסיקורים שאנחנו עושים פה כבר כמה שנים בקופטר דיל. אז בואו נדבר רגע על מה שיש פה, ושנייה לפני שאני מתחיל, אני כבר אומר לכם, מי שדואג לרחפן שהראיתי בסקירה האחרונה שהוא נהרס לגמרי, אם לא ראיתם תלחצו על כפתור I, כנראה שהצלחתי לתקן אותו. למעשה נעזרתי באבא שלי שהלחים לי רגע את הפלסטיק, ויכול להיות שהרחפן במצב טוב, אז אנחנו נפרסם גם באינסטגרם עוד טיסה של הרחפן הזה בקרוב, אז אם אין לכם אותנו באינסטגרם, תירשמו אלינו שם או תעקבו אחרינו יותר נכון. בואו נתחיל לדבר על המוצרים שיש לנו פה, אז הר של מוצרים, כמו שאתם כבר יכולים לראות, אבל תכלס בואו נתחיל מלמעלה למטה. המוצר הזה הוא המוצר הראשון שלנו. עכשיו אני כן פתחתי את השקיות כדי שיהיה יותר קל לעשות הסרטון הזה, וזה לא ייקח 2.5 שנים, אבל המוצר הזה אני חושב הוא אחד מעניינים. אחד מהמעניינים, אם עקבתם אחרינו כל כך הרבה זמן, אז אתם כבר יודעים שאני סיקרתי את ה-A119, שזה למעשה המצלמה לרכב, שאני חושב אחת הטובות כרגע בעולם, והגיע אלינו ה-A119 פרו, מצלמה לרכב משודרגת, שהיא בהחלט יותר מעניינת מהמצלמה הקודמת, אפשר לומר. אני אסתכל בדיוק על החידושים פה, אני חושב שיש לנו גם זווית ראייה קצת שונה. זה מסוג הדברים שיקח לי קצת זמן לעשות את הסקירה עליו, אבל אני יכול להגיד לכם שאני מאוד מאוד מתעניין בלראות מה הם שינו פה. החברה הזאת היא ויופו, היא למעשה אחת החברות הכי טובות בעולם למצלמות לרכב, ואם לא ראיתם את הסקירה למצלמה שיש לי כרגע, תיכנסו לכפתור ה-I. כרגיל אני שם לכם בתיאור של הסרטון פרטים על המוצרים שאנחנו מציגים פה בכל סרטון החשיפה הזה. בואו נמשיך. יש לנו פה עוד סקיקית. בסקית הזאתי יש לנו מוצר מאוד מעניין. כמו שאתם כבר בטח יודעים, אני מאוד אוהב לסקר מוצרי אודיו למיניהם, ומה שאתם רואים עכשיו זה את הבלודיו, שלמעשה הבלודיו T-Monitor Turbine, הם אוזניות אלחוטיות מאוד מאוד מעניינות. הם אמורים להיות בטופ טיר של בלודיו, זאת אומרת לבלודיו יש כל מיני דגמים בסדרת ה-T שלהם. אני אסקור את זה, אני אסתכל על זה, זה גם סקירה שאני לאורך זמן יעשה. אגב, הרבה מכם שואלים אותי למה לא עולות סקירות, נגיד כמו לדוגמה על השיומי סאונד בר שקיבלתי באנבוקסינג הקודם, אם לא ראיתם תלחצו על ה-I, בגלל שאני באמת מתנסה במוצרים האלו. לדוגמה על הסאונד בר, גם הסאונד בר הקודם שסיקרתי, אני לקחתי משהו כמו איזה חודש, חודש וחצי, רק לשמוע מוזיקה עם הדבר הזה לאורך זמן, כדי שאני אוכל להגיד לכם אם הוא טוב או לא. יש כמה דברים שאני בודק, במיוחד בסאונד, שהם לאורך זמן, כמו לדוגמה, האם האוזניות או הסאונד בר הזה, במקרה של האוזניות, האם הן נוחות, או האם הסאונד בר לאורך זמן צובר אבק, סתם משהו קטן שאני בודק שהוא קשור אליי, אני אישית, חשוב לי העניין הזה. ועוד הרבה מאוד דברים, האם אני משתמש בו, לא משתמש בו, כמה קל להתחבר לבלוטוף. אז זה מסוג הדברים שלוקח לי זמן רגע לסקר. אני חושב שאפשר להמשיך למוצר הבא, לגבי יש לנו עוד המון מוצרים היום, כולל קופסה חומה ענקית שנמצאת פה מאחורה. אגב, נראה אתכם מנחשים בסקר שאני שם לכם פה למעלה, כמה מוצרי שיומי יש באנבוקסינג הזה. קחו את הכמה שניות ותבחרו אופציה ובואו נראה אם הצלחתם או לא. פה יש לנו שני מוצרים למי שאוהב דברים על שלט, והרבה מכם ביקשו ממני מכונית על שלט, אז אני אתחיל מזה. כן, אחד הסרטים הראשונים בערוץ, אני לא יודע אם אתם זוכרים, היה של מכונית קטנה על שלט, שלמעשה עשיתי עם ילד שפגשתי בפארק, ואני חושב שהגיע הזמן שאנחנו נעשה סקירה נורמלית למכונית הזאת, אז הזמנתי את המכונית בפחית, מתנה שאני חושב שחשוב שתכירו, במיוחד אם אתם קונים את זה לילד או ליום הולדת של מישהו, זה עולה 1.5 גרוש, אתם תוכלו לראות את המחיר פה למטה בתיאור של הסרטון, ואני רגע אעשה לזה סקירה. הסרטון המקורי נקרא אגב המכונית הקטנה בעולם, אנחנו נבדוק את זה ונראה אם באמת זו מתנה ששווה לקנות. המוצר השני, אני יכול להגיד לכם שבתור גיימר אני מאוד מתלהב ממנו, זה הארקייד בוקס, ואני הולך לשחק בזה, להראות לכם את המשחקים שיש בפנים. אני יכול להגיד לכם בתור גיימר
שסיקר בדיוק לאחרונה את ה... שלא סיקר בדיוק לאחרונה, התחיל לסקר את הנינטנדו סוויץ'. הדבר הזה ממש מגניב. אפשר למעשה לשחק פה מאות, נראה לי מאות משחקים. אני צריך לבדוק, אני חושב 200 משחקים. ויש פה הרבה מאוד דברים מגניבים. אנחנו נעשה על זה סקירה כמו שצריך. אם זה מעניין אתכם, כמובן בתיאור של הסרטון, יש פרטים על זה. הזמנתי את זה מאתר חדש. סתם רציתי לבדוק אם האתר הזה שולח לישראל וכאלו, וזה עבד, זה הגיע מהר, וזה גם זול רצח, אז תסתכלו על זה. בואו נמשיך. וואו, אוקיי. אז כל מי שניחש כמה מוצרי שיומי, בואו נראה אם אתם צדקתם או לא. אוקיי, אז קופסה ענקית. אנחנו מתחילים מהדבר הזה. יש לנו פה מוצר שיומי מטורף שנקרא ה-E-Lite, ולמעשה מי ששמע על ה-E-Lite זה אחד מהמוצרים החכמים של שיומי. יש לי איזשהו רעיון לעשות סרטון על המוצרים הכי עזועים של שיומי. עכשיו, אם אתם מכירים אותי לאורך זמן, אתם יודעים שאני סוג של אספן מוצרי שיומי, ויש לי איזושהי מטרה לחקור את כל המוצרים של שיומי שאף אחד לא מכיר. זה עד כדי כך שאני חושב שראינו פה יותר מוצרים של שיומי מאשר מה שסתם דוגמה בחנות החדשה בתל אביב, שגם אליה אני מתכנן להגיע מתישהו. אבל בואו רגע נסתכל על זה. האילייט זוהי למעשה מנורת תקרה שהיא מאוד מאוד ייחודית. אנחנו נעשה עליה סקירה. היא גם מנורה חכמה, גם מתחברים אליה באפליקציה. ויש לה הרבה מאוד פיצ'רים כמו לקבוע את גוון האור, היא יכולה להרחיק יתושים, היא דוחה אבק, יש לה הרבה מאוד דברים. אני מאוד מתרגש, המוצר הזה הגיע, וכרגיל אני שם לכם גם עליו פרטים בתיאור של הסרטון. אם אתם רוצים להפוך את הבית שלכם לבית חכם, זה כנראה המקום הראשון שאתם רוצים להתחיל בו, זה התאורה שלכם בבית, והאילייט בהחלט עושה עבודה טובה. זה מוצר שיומי ראשון. מוצר שיומי שני, זה למעשה, וואו, המנורה הזאת. עכשיו, המנורה הזאת היא מנורה מאוד מעניינת, זו האילייט מיני, והאילייט מיני היא ייחודית בגלל שיש לה פה את העיגול הזה, כמו שאתם יכולים לראות פה. עכשיו, אני כבר אגלה לכם שממש ממש בקרוב, המנורה הזאת הולכת להיות מחולקת לאחד מכם. כל מה שאתם צריכים לעשות זה רגע לעקוב אחרי העמוד שלנו בפייסבוק, ואני שם לכם בתיאור של הסרטון פרטים כדי לקבל מידע על מתי אנחנו נעשה את החלוקה, אבל זה יקרה ממש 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 בקרוב, אז תהיו איתנו. האילייט מיני הוא למעשה, היא למעשה מנורה שיודעת לזהות אדם. יש לה את הסנסור הזה פה, ולמעשה ברגע שאתם מתקרבים לאזור שלה, היא פותחת עונה של אור שנמשכת במשך 60 שניות, כל עוד היא לא מזהה התנועה. ברגע שהיא מזהה התנועה, כמובן הטיימר הזה מתאפס, ואז למעשה אתם יכולים לקבל אור במעברים, במקומות כמו הארון שלכם, או בכל מקום שתשימו את המנורה הזאת. אני אסתכל עליה כמובן, אנחנו נפתח אותה, אני אראה אם היא מחוברת לחשמל קבוע, לא מחוברת, סוללה וכולי, אבל זה מסוג הדברים שבאמת של שיומי שממש הגניבו אותי. מנורה עם חיישן, זה משהו שכבר הרבה זמן אני רוצה לשים בהרבה מקומות, בבית שלי ספציפית, אז אני אבדוק את העניין הזה. וכמו שאמרתי, המנורה הזאת הולכת להגיע לאחד מכם בחינם. אז שימו לב, אתם רוצים לעקוב אחרינו בפייסבוק, לינק לעמוד נמצא למטה. אבל לא אחד, שניים, זוכרים? אמרתי לכם, אחת מהמנורות הולכת להגיע אליכם בחינם. אז הנה השנייה, זה כבר שלוש מוצרי שיומי. עכשיו שלושה מוצרי שיומי. אז זה אוהב שאתם מתקנים אותי ככה. כל פעם מישהו מתקן אותי בתגובות על זה. תודה על כל מיני שגיאות שאני עושה, תודה רבה. אז כמו שאמרתי, שני מוצרי אילייט מיני הגיעו, ואם כבר אנחנו מדברים על שני מוצרי אילייט ועוד אילייט אחד גדול, יש מבצע די מטורף עכשיו בגירבס לשלושתם ביחד בחבילה אחת. אז אני שם לכם גם את זה בתיאור של הסרטון פה למטה, במחיר פשוט מטורף. כן, חבילה ענקית כמו שאתם מצליחים לראות, ואני מצליח לראות שתופסת לי עכשיו חצי מהחדר. מה שאתם רואים עכשיו, חברים, זה למעשה השואב הרובוטי של שיומי, וזה למעשה המוצר הרביעי של שיומי. אז אם אתם עניתם 4 בסקר, כל הכבוד לכם, תרשמו לי בתגובות שהצלחתם לענות על זה. אני רוצה גם עוד משהו שתרשמו לי בתגובות, זה איזה מוצר אתם רוצים שיהיה קודם. אני כבר אומר לכם, חלק מהמוצרים פה הם מוצרים מורכבים. זה אומר דברים כמו השואב הרובוטי של שיומי, הסאונד בר של שיומי, שאני עוד חייב לכם סקירה עליו, ועוד מוצרים נוספים שהצגתי פה, לוקח הרבה מאוד זמן, כי אני בודק אותם לאורך זמן. אתם עדיין יכולים להגיד לי בתגובות מה אתם רוצים לראות, ומי שביקש ממני מכונית השלט, ראיתם? הזמנתי משהו. זה לא המכונית הגדולה שאתם ציפיתם, אני יודע, גם כזאת יש לי בדרך. אז מה שאתם רואים פה זה השואף של שיומי, אני יודע שאתם לא מצליחים לראות אותו, זה סיפור לפתוח את הקופסה הזאת, אנחנו לא נעשה את זה עכשיו, אבל זה יהיה בערוץ עם סקירה מלאה ארוכה, כמו שעשיתי
לשואב מנקה חלונות לא מזמן, אם ראיתם או לא ראיתם, תלחצו על כפתור איי, זה שם. וסך הכל הרבה מאוד מוצרים כמו שאתם רואים פה, אני מקווה שרגע נהניתם מהסרטון הדי פסיכי הזה, תכתבו לי בתגובות מה אתם רוצים לראות קודם, ותתכוננו לזה שאנחנו הולכים לחלק לאחד מכם. מנורת אילייט, אבל כמו שאמרת, תסתכלו גם בתיאור של הסרטון בשביל המבצע על המנורה הזאת, כי אני אומר לכם, אני אישית ממש, זה מגניב אותי לחשוב שעוד מעט כל הבית שלי יהיה כאילו מנורות חכמות, זה ממש הזוי, אתם יכולים לתכנת אותם ודברים מהסגנון הזה שהם עתידיים לגמרי. אז אני שם לכם שני סרטונים ממש פה, שני סרטונים, אני חושב שזה יעניין אתכם יותר, במיוחד אם אתם אוהבים סרטוני אנבוקסינג כמו האנבוקסינג הזה. ואם עוד לא נרשמתם לערוץ, תלחצו פה כדי להירשם אלינו, אני הייתי צביקה מקופטדיל, תודה רבה שצפיתם, יאללה ביי.